שלום לכם וערב טוב. ערב של יום שבו נחתם עוד תקדים בהיסטוריה של מדינת ישראל. תקדים שבו נשיא ארצות הברית מודיע בפומבי על עצירת משלוחי נשק בזמן מלחמה, נשק שהוא יודע שישראל צריכה מאוד, אם ישראל תפעל ברפיח בניגוד להסכמות. ראש הממשלה נתניהו לא הגיב על הדברים האלה של הנשיא האמריקני שנאמרו בריאיון ל-CNN, אבל השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר הגיב וכתב ברשת אקס שחמאס אוהב את ביידן. ובזמן שכך מתנהלים אצלנו בצינורות הדיפלומטיים הפתוחים בצפון, המלחמה נמשכת כל הזמן בעצימות גבוהה, בירי רקטות וכלי טייס עוינים שמשוגרים תדיר. הבוקר הותר לפרסום שסמל ראשון חיים סבח, בן 20, מחולון, לוחם בגדוד 869, נפל מפגיעת פצמר במוצב בגבול הצפון. הוא הובא למנוחות היום בבית העלמין הצבאי בחולון. יהיה זכרו ברוך. ובשעה זו מתכנס קבינט המלחמה. גילי כהן, כתבתנו המדינית, אנחנו פותחים איתך ועם כל מה שעל הפרק בדיון הזה, גילי. כן, טלי, אז הדיון הזה בקבינט צפוי לעסוק גם בפעילות ברפיח, בהמשכה, וגם מן הסתם על רקע הודעת הנשיא האמריקני ביידן על עצירת אותו משלוח חימושים. ואנחנו יכולות לומר שבימים האחרונים, בשבועות האחרונים, מתנהל שיח בין ישראל ובין הממשל האמריקני, איך אפשר לגדר את ההגבלות הללו שהן יופנו רק כלפי רפיח, וזו נקודה משמעותית, כחלק מהסיוע האמריקני ניתן לעשות כן, וזה עלול להשליח גם על הפעילות המבצעית של צהל באזור. אבל הערב אנחנו מדווחים שלמעשה ישראל התחילה, לא במקרה, את הדיון שלה על היום שאחרי, הפעם בצורה רשמית, בתוך חדר הקבינט עם ראש הממשלה נתניהו. זה דיון שלמעשה מתחיל אתמול, והוא כחלק מהפעילות ברפיח, כי עולות שאלות. מה עושים לדוגמה עם מעבר רפיח? מה עושים אחרי הפעילות ברפיח? לאן ישראל מתכוונת ללכת בהמשך? ואומר לי גורם שמעורה בתוכן הדיון, שהוצגו כמה אפשרויות להמשך, גם על ידי המלל וגם על ידי בכיר במשרד הביטחון, שקיים עבודה פנימית בסוגיה הזו. החלטות לא התקבלו, והדיון הזה צפוי להמשיך גם היום, ממש בשעה שאנחנו מדברות, הקבינט מכונס בקריה ואמור לעסוק גם בכך. המסר של נתניהו במהלך הדיון זה שלא משנה מה יקרה, אם יהיה גורם אחר ברצועת עזה, כל עוד חמאס נמצא ונוכח, אזי אותו גורם יהווה יעד למתקפה מצד חמאס, וזה אולי מסביר גם את ההתנהלות הישראלית בכל מה שקשור לרפיח בעת האחרונה, וגם את הדברים של נתניהו מהערב שאומר, אנחנו נמשיך להילחם, ואם צריך נילחם לבד. בואי נשמע את ההודעה של נתניהו ודבריו של נתניהו שהופצו לפני זמן קצר. אנחנו ערב יום העצמאות, ומלחמת העצמאות לפני 76 שנים, היינו מעטים מול רבים. לא היה לנו נשק, היה אמברגו נשק על ישראל. אבל בתעצומות הנפש והגבורה והאחדות בתוכם, ניצחנו. היום אנחנו הרבה יותר חזקים. אנחנו יותר חזקים, אנחנו נחושים, ואנחנו מאוחדים כדי להביס את אויבינו, את מבקשי נפשנו. אם נצטרך לעמוד לבד, נעמוד לבד. אמרתי כבר שאם צריך נלחם בציפורניים, אבל יש לנו הרבה יותר מאשר ציפורניים. ובאותן תעצומות נפש, בעזרת השם, יחד ננצח. כן, וברקע האיומים של ארצות הברית, כתבנו הפוליטי מיכאל שמש, אנחנו אליך, אתה מביא ערב פרטים כבר על אימות שמתפתח בקבינט. נכון מאוד, תראי טלי, אנחנו נמצאים כרגע במה שנראה כמו נקודת רתיחה בממשלת החירום, וכבר היו כמה נקודות כאלה. אבל כרגע המצב הוא שבמחנה הממלכתי סבורים תעלי שאין התקדמות בדרך לעסקה. מורת רוח גדולה מאוד שם, גם ממה שהתרחש אתמול בישיבת קבינט המלחמה. אנחנו יודעים היום שהמשלחת חזרה, יודעים שאין התקדמות. וגם האימותים התחופים מול ארצות הברית, שבמחנה הממלכתי סבורים שנתניהו לא עושה את מה שהוא צריך לעשות בתפקידו כראש ממשלה, כדי למנוע התנגשות חזיתית מול ארצות הברית. וזה מביא אותנו לנקודת הכרעה לפי גורמים בכירים בקואליציה. אם לא תהיה התקדמות בדרך לעסקה בימים הקרובים, ייתכן פירוק של ממשלת החירום כבר ממש בימים הקרובים. אז צריך לשים לב לדברים האלה. הערב גנץ במתקפה נגד בן גביר ונגד מי שתקפו את ארצות הברית, הוא אומר המתקפות על ארצות הברית הם משיקולים פוליטיים, מתקפות כפויות טובה.
כשמהצד השני כאמור הטון של נתניהו גם היום הרבה יותר ביקורתי, נתניהו גם צריך להגיד לא מתח ביקורת, לא גינה את הדברים שהשמיע היום השר בן גביר. מיכאל, תודה רבה בשלב הזה.